מאות בעלות עסקים שהכרתי במהלך עבודתי כיועצת עסקית, מרצה ופרסומאית הובילו אותי להבנה שחסר לבעלות עסקים ידע עסקי וסביבה תומכת. לכן הקמתי את OMB. OMB היא קהילה לבעלות עסקים שמעניקה להם ידע מקצועי, סביבה תומכת וקשרים. וזה מה שאנחנו עושות ב-OMB. קהילה תומכת שמעניקה לך את כל מה שאת צריכה כדי ליצור עסק צומח ופורה. ב-OMB את לא מקבלת רק עוד קבוצה, את מקבלת מעטפת שלמה לעסק שלך. מפגש פרונטלי בכל חודש. מומחים ואנשי מקצוע מובילים. מפגש וירטואלי. נטוורקינג וקבוצת וואטסאפ פעילה שמייצרת חיבורים והזדמנויות עסקיות. המנוי ל-OMB עולה לך 399 שקל. פחות מבגד, פחות מיציאה למסעדה. אבל השאלה האמיתית היא, כמה עולה לך להמשיך לבד? כמה לקוחות, שיתופי פעולה, הזדמנויות את מפספסת כשאין לך קהילה מקצועית שמקדמת אותך? אני שומעת מבעלות עסקים שכבר הצטרפו שוב ושוב את אותם הדברים. הכרתי לקוחות חדשים, קיבלתי ידע ששינה לי את העסק. סוף סוף מצאתי קהילה שמבינה אותי. למעשה, OMB נולדה בדיוק מהצרכים האלו שעלו מהשטח. דמייני את עצמך בעוד שנה בדיוק מהיום בעזרת השם. יותר לקוחות, יותר הכנסות, יותר ביטחון והרבה פחות סימני שאלה. זו בדיוק האישה העסקית ש-OMB נועדה לעזור לך להפוך להיות.